נועה, ארבע ידיים, מה זה הולך להיות? זה הולך להיות סינדרלה. זה הולך להיות בורה מהבלט של סינדרלה, שהיא לכלוכית. כן, רגע, סינדרלה בעברית זה לכלוכית. בלט של? של פרוקופייב. ואם זה פרוקופייב, אז יש לזה בטח גם שם רוסי, איך זה ברוסית? זה זולוש, כאילו, קוראים לזה בורה, אבל סינדרלה זה זולושקה. אבל יש לך מבטא רוסי טוב, איך זה קורה? בעצם אני, כאילו, בשיעורים אני מדברת עם המורה שלי, עם טניה ברוסית, ואז אני מחזקת יותר את הרוסית, אבל בעיקרון אנחנו שתינו מישראל וההורים מרוסיה. שני, גם את עם רוסית? כן. כן, יודעת רוסית, אבל ביניכם מדברות. יותר בעברית. בטח מדברות עברית, אבל שאתם רוצות שהילדים אחרים לא יבינו. ברוסית. אבל בטח אולי גם יש ילדים אחרים שמדברים רוסית, לא? בין הילדים המנגנים. בטח אולי הרבה ילדים. יש? אין? יחסית. אוקיי. אז אנחנו הולכים לשמוע את הבורה מתוך סינדרלה של פרוקופייב. את יודעת גם להגיד זה ברוסית? סולושקה. אוקיי.